כזה דבר לא ראיתם. סמסונג פולד, אין דברים כאלו. יוטיוב, נשים איזה משהו. חצה לתמונה, תעשה חזור. הנה פה, הנה אני. רגע, בוא נשים הנה פה, סרטון. טלפון הצגה. איזה יופי. איזה טלפון. ולא רוצה עכשיו שום דבר. עובד. שוב פעם אנחנו כאן. יכול לעצור את זה. לסגור את זה. ואז שוב פעם אני סוגר. חצה לכפתור, ידליק. אפשר לדבר ככה. שלום, שלום, שלום. אין מטורף, טכנולוגיה מטורפת. חברים.